זה אחרי. כן, כן, בטח. זהו. כן, כן, כן. תשמעי, זה חתיכת גודל פה. השירותים לקח יום שלם, את זוכרת שעבדנו עליו. אומנם השירותים היה קטסטרופה, כי היה קרמיקות שונות והוא היה חום כ... קרב כזה יותר. כן, הנה, נפתנו בסרטון. אבל השטח פה הוא ענק. כן. וכמה שכבות זה אתה עושה? המון, יסוד. לא, אבל נגיד שזה יותר בעיר, אז זה פחות שכבות? לא, בגלל שצריך למלות את הפוג.